ערב טוב לכולם. ערב טוב. חזרנו מחופשת הפסח. מקווה שהחג עבר עליכם יפה ובשלום. ברוך השם, כידוע לכם, אנחנו עומדים בפני מאורע גדול בעזרת השם בשישי ליוני למניינם. מדובר כאן בדיוק על חודש. בעוד חודש אנחנו עומדים לעשות ערב גדול בקיסריה. הרב גרוסמן ממגדל העמק, הרב גלזר ואני והרב בגדדי, אנחנו, יש שם זמר גם עם תזמורת, אלירן אלבז ועוד כמה הפתעות אחרות שמתבשלות. בקיצור, הולך להיות ערב של קידוש השם ודברי תורה, מילים כדורבנות וחסדי השם. כמה אלפים צפויים להיות שם בעזרת השם. אז בעזרת השם, כל אחד, איך אומרים, ידרבן את חברו מהר להיכנס לתוכנית לפני שיפספסו את הרכבת. טוב, אנחנו לפני פרשת אחרי מות, פרשה מאוד חשובה, קוראים אותה ביום כיפור, לא בכדי, זה לא סתם שקוראים אותה ביום כיפור, ואת כל איסורי העריות שמופיעים בפרשת אחרי מות, קוראים אותם לא רק ביום כיפור, קוראים אותם ביום כיפור במנחה, שזה השעה הכי חשובה של השנה. מנחה זה השעה הכי חשובה של היום, שעה לפני השקיעה, בין ה-40, וביום הכיפורים זה הזמן שקוראים בו את תפילת נעילה, מתפללים תפילת נעילה, שם ממש רגעים לפני תפילת נעילה קוראים את כל האיסורים של כל הגילויי עריות ועבירות מין שמופיעות בתורה, עם עונשים קשים מאוד, קוראים אותם ביום כיפור כדי להפחיד את העם לא ליפול בעוונות האלה, כן? אבל הפרשה דווקא מתחילה במותם של בני אהרון, נדב ואביהו. אחד התעלומות הגדולות ביותר שיש בתורה זה מותם של נדב ואביהו. זה דבר מאוד מאוד מעניין, כיוון שמי שמתבונן בכל מאמרי חז"ל, גם בגמרא וגם מה שהזוהר אומר וכולי, מה באמת עשו נדב ואביהו שהגיע להם להיפטר מן העולם בצורה כזאת ברגע אחד, שהקדוש ברוך הוא פשוט לקח אותם? מה היה האבון הכל כך גדול שמיד הם נהנשו במקום? צריכים לשים קצת, לחטט בזה לעומק, לראות מה מדובר. רבי חיים בן עטר, האור החיים הקדוש, כידוע לכם, הוא אחד מגדולי ישראל, אחד מגדולי המפרשים על התורה. הוא חי במרוקו לפני בערך 300 שנה, והוא אומר דבר מפליא. מה הוא אומר? שמעו טוב. הוא אומר שהוא מתוודה שאינו מבין מאומה מפרשה זו. קודם כל, תראו איזה יופי של הגינות יש לחכמי ישראל. לפעמים רש"י כותב, ולא ידעתי איכן היא, ולא ידעתי מה היא. זאת אומרת, כשהם לא ידעו, הם כתבו מפורש, לא ידעו. לא שסתם דילגו ועשו את עצמם כאילו אין על מה לדבר. כתבו מפורש, דווקא אני לא יודע. מכאן אתה למד שבכל כל שאר הפעמים שהם פירשו, הם ידעו. איפה שהם לא ידעו, הם כתבו לא יודע. בלי פוזות, בלי רדיפת כבוד, בלי כל הדברים האלה שלצערנו הרב הולכים וגדלים בימינו. אומר האור החיים, אין לי מושג מה הולך פה בפרשה הזאת. המוות של נדב ואביהו, רבותיי, נשאר סוד כמוס בנשמתו. ככה האור החיים אומר. הוא אמנם הרחיב את הדיבור הרבה על הפרשה הזאת, יותר מעל כל פרשה אחרת, ובסוף, מה הוא כתב? אתם הולכים עכשיו לשמוע משפט שבחיים לא שמעתם, ובחיים גם לא תשמעו. וגם בחיים לא תבינו. נו, איך אפשר להתחייב על כזה דבר? כל דבר בסוף מבינים. מה שאתה לא מבין, אתה הולך למישהו שכן מבין, שילמד אותך, לא? שיסביר לך, שיכתוב לך, שיגיד לך. אבל מה, איך אני כל כך בטוח שלא נבין? כי אף אחד לא הבין את זה. אף אחד לא הצליח לפענח מה הוא אומר. שמעו מה הוא כותב. והודיע למתבונן בפנימיות השכלת המושכל,
שהשכלת ההשכל, תשכיל ההשכלות, ובהשכל, בהשכלתו, ישכיל שמושכל ההשכל, מושלל ההשכל. נו, צדקתי או לא? מה אתם אומרים? איך אומרים, מי שבמכם יפענח מה שהוא אמר, תקבלו ממני פרס גדול. ראיתם איזה נדיב אני? שידוך. שידוך? שידוך זה רק מהשם. שידוך לא בא מהרבנים ולא מבני אדם. שידוך בא מהקדוש ברוך הוא. הכל בא מהקדוש ברוך הוא, לא רק שידוך, אבל בשידוך זה כתוב מפורש, קשה קריאתו של זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא עושה שמיניות גדולות כדי לזווג לאדם את זיווגו. שומעים? בכל אופן, שמעו טוב. רבים התלבטו בפי עינוח כוונתו. מה הוא כתב פה? מה זה? חידון עכשיו? חידות? מה זה? מה שהוא באמת רצה לומר, כמו שאתם לא מבינים מילה מה שאני אומר פה, ככה אני לא הבנתי כלום מפרשת מותם של בני אהרון. זה בעצם מה שהוא אומר פה. תראו דבר מדהים, בזוהר הקדוש כתוב דבר מפליא. בני כמה היו נדב ואביהו ביום שהם נפטרו? מה, לפי מה שאתם קוראים בתורה, מה חשבתם? בני כמה הם היו? 40, 50, בני כמה הם היו? אז בואו ניתן לכם רמז. קודם כל ידוע שהם לא היו נשואים. אז 20. בזמנם אנשים התחתנו בגיל צעיר, לא כמו היום, גיל 40 הוא עוד בודק שידוכים. לא נאה לו. יש זמן רבי, פוקו פוקו. מה הלחץ? שומעים? גיל 40 יש לו עוד זמן, הוא עוד בודק שידוכים. פעם התחתנו, 18 לחופה. אז בני כמה הם היו, אם הם נפטרו בלי אישה וילדים? אני אתן לכם עוד רמז. בארי הקדוש, גדול המקובלים ב-2000 שנה האחרונות, שבלעדיו לא, היה, לא הייתם יודעים אפילו מה זה קבלה היום. כל מה שאנחנו יודעים על קבלה היום, זה בא ממנו. מתלמידו רבי חיים ויטל, שכתב את תורתו. הארי הקדוש, האגדי, הוא חי לפני 500 שנה בצפת. מה הוא אומר? הוא אומר שנדב חזר בגלגול של שמשון, שמשון הגיבור, כתוב שמשון בדן, ככה כתוב עליו. מה זה בדן? כאילו בשבט דן. שמשון הוא משבט דן. אבל מה זה, מה פירוש המילה בדן? זה רמז שהוא גלגול של נדב. בדן ונדב זה אותם אותיות. למה צריך היה נדב שנפטר ככה כזו מוות לחזור שוב בגלגול? כיוון שבצעירותו בנות ישראל רצו להתחתן איתו, לא היו חסרות שידוכים בשבילו, והוא סירב. מה הוא סירב? אמר שהן לא מספיק טובות בשבילו. לא מיהר. כיוון שהוא לא מיהר, בגלגול הבא שלו שהוא חזר, הוא נפל בגויה, דלילה, שמשון ודלילה. כל הסיפור עצוב הזה ששמשון בסוף הפיל את האצטדיון עם 3,000 פלישתים שמתו שם, תמות נפשים פלישתים. הוא נפל בדלילה, גילה לתסות שלו שהוא נזיר, כוחו בסערותיו, הלשינה עליו לפלישתים, הפלישתים עינו אותו, נקרו את עיניו, עשו אותו עיוור. הגמרא אומרת שמשון חטא בעיניו, נקרו לו את העיניים, ושמשון, אם כולנו ביחד נעשה תשובה 700 שנה כל אחד, וכולנו ביחד בעינויים וסיגופים וטעניות, כולנו ביחד לא נגיע לרמתו של שמשון, שהיה קדוש מבטן, כן? אמו צללפונית, אביו מנוח, הקדוש ברוך הוא שלח שליח לנבל איש האלוקים, מלאך משמיים, לבשר להם הזה שעומד להיוולד להם בן, כל הסיפור הידוע. ואחד כמוהו, מה היה הסוף שלו? שנפל בידיים של הגויה הארורה הזאת לילה, שמזה גם בא לו המוות. ויש אומרים חס ושלום, אני מקווה מאוד שזה לא נכון,
שפירוש הפסוק הזה, תמות נפשים פלישתים, הכוונה שאיפה שהפלישתים הולכים שהם מתים, גם אני אגמור שם, חס ושלום. על העולם הבא. לא למות עכשיו פה עם הפלישתים פה בהריסות. יש בזה כמה פשטים. הכוונה חס ושלום שזה עד כדי כך השפיע עליו, שגם הוא בעולם הבא נהנש על זה, חלילה, כן? יש כל מיני פרשנויות לזה. בכל אופן, הנקודה היא שהכל בחיים זה מידה כנגד מידה. אתה עושה עבירות בעיניים, העיניים שלך נפגעות. אתה עושה עבירות בשאר איברים, גם האיברים האלה נפגעים. אתה עושה עבירות עם המוח, המוח נפגע. כל דבר ודבר, בסופו של דבר, זה רק עניין של זמן. אם לא נפגע בחיים האלה, ייפגע בחיים הבאים. בגלגול הבא, הוא נפטר כבר כנדב. נפטר כבר, די, בסדר. הרקת אותי פעם. שלח אותו הקדוש ברוך הוא, הפטירה שלך זה היה זה שהקרבת אש זרה. על זה, זה מציאות, זה בכלל לא היה עונש. שימו לב, נדב ואביהו נפטרים, זה אפילו לא נחשב כעונש. למה? תכף אני אסביר לכם למה. יורדים שני קווים של אש כמו לייזר, נכנסים להם בנחיריים, שורפים אותם לגמרי מבפנים, לא נוגעים להם באור, האור החיצוני. הרימו את הגופה שלהם, היא לא הייתה מפוחמת. הרימו את הגופה איך שהיא, ככה, ולקחו אותה החוצה, אחרי שהם נשרפו. שומעים? על מה הם, לפי מה שכתוב בתורה, על מה הם נהרגו? על זה שהקריבו אש זרה. ככה כתוב, שהקריבו אש זרה. זאת אומרת, ירדה אש מן השמיים, והם הביאו אש מהארץ, ולא היו אמורים להביא אש. זה היה קורבן מיוחד, ככה כתוב, היה מות נדב ואביהו לפני השם, בהקריבם אש זרה לפני השם במדבר סיני, ובנים לא היו להם. מי לקח את מקומם? אלעזר ואיתמר, שהם אחים שלהם, הם לקחו את המקום שלהם. טוב, למה נאמר ויה מות ולא וימותו? הרי שניהם מתו. למה התורה דיברה בלשון יחיד? הסיבה היא, כיוון ששניהם מתו בדיוק באותו מוות. מה החידוש? כתוב בפסוק, מה? אלא שאין כזה דבר ששני יהודים ימותו בדיוק מאותה סיבה, כיוון שאין שני יהודים שהחטאים שלהם הם 100% שווים זה לזה. אם עכשיו תיקח כמה יהודים יש בעולם, אומרים 13.2 מיליון, תסדר את כולם בשורה, 1, 2, 3, כל אחד, תעשה עליו רנטגן, MRI משמיים. כל העבירה ומה המשקל שלה, כל מצווה ומה המשקל, גם בכמויות, גם באיכות, גם לפי הפוטנציאל של הבן אדם, מחשב משמיים, המחשב יעשה את כל החישובים, כל בן אדם יקבל איזה ציון, זה 3,000, זה 3,004, זה 3,008, זה 5,000, זה 10,000, זה מיליון, כל אחד יש לו מין איזה ערך סגולי, וזה כל הזמן משתנה, כמו בחוף של ארצות הברית, שבאים במנהטן, יש מספר מתחיל מתל אביב, הולך עד נתניה. ככה, ארוך, ארוך. אף אחד לא יודע מה זה המספר הזה. המספר הזה זה החוב הלאומי של ממשלת ארצות הברית. כל רגע ורגע זה מתעדכן, קונים סחורות, מוכרים. ביוניון סקוור. כן, המספר הארוך הזה, קונים, מוכרים, הבורסות, מכרו, קנו אגרות חוב. זה כל רגע משתכלל, זה דבר מדהים, זה מחשבים שמחוברים, וזה עושה כל הזמן את החישובים. אבל אין על פית השנייה שזה לא זז במיליונים. כל שנייה זה עולה במיליון, יורד, עשרות מיליונים זה יכול לזוז, כל רגע ורגע. זה ממשלת ארצות הברית, זה לא זה חוף של משפחה בחולון, כן? בכל אופן, אין מציאות ששני יהודים יהיו שקולים זה לזה בדיוק. אין כזה דבר. ממילא איך שניים מקבלים בדיוק את אותו מיטה, גם דרך אגב, אם תיקחו עכשיו את אבותינו המסכנים שרצחו אותם בשואה, כל אחד ואחד, גם אלה שנשרפו באותו מחנה, באותו תאי גזים, בדיוק באותו סוף, זה לא היה בדיוק אותו דבר. כי אם תראה את כל השתלשלות המאורעות מהרגע שתפסו את ראובן, מהרגע שתפסו את שמעון, את יצחק ואת אברהם, כל אחד ואחד שתפסו אותו ומה הוא עבר ואיך עינו אותו בדרך ואיך ביזו אותו וכמה מכות הוא קיבל וכמה הרעיבו אותו וכמה הוא כן אכל ומה עשו לו לילדים ואם הוא ראה את זה או לא ראה את זה וכמה זמן עינו אותו עד שהוא נכנס לתוך הגז ותוך כמה זמן הוא נחנק לו עלינו בתוך הגז, הכל מחושב על חוט, על פית השערה.
אין שום מקרה לפני הקדוש ברוך הוא, רבותיי, כל מי שחושב אחרת הוא כופר בהשם ובתורתו הקדושה. זה אחד משלושה עשר העיקרים של היהדות, שהשם משלם לצדיקים ומשלם לרשעים, ויש אנשים שהם חצי צדיקים וחצי רשעים, אז מקבלים גם טוב ומקבלים גם רע, ויש אנשים שמשלמים על הגלגולים הקודמים. לעולם לא נבין את המחשב של השם, רק הוא יודע איך לחשב. אבל דבר אחד הוא ברור, שאפילו גירוד אחד נוסף שהיה לך בחיים מעל חברך גם לא יש סיבה. כל איסור שקיבלת, איסורים, זה הכל מחושב על חוט השערה. אין, זה לא... עוד סתירה שנתן לך לפני שהרג אותך עם אח שימו הנאצי, גם זה חושב. הכאב הזה של מה זה כבר משנה, במה להרגו אותו עוד דקה. אבל הסתירה שנתנו לו לפני, גם זה מחושב בחשבונות שמיים. האדם לא מקבל גרגיר יותר מה שמגיע לו. אין, זה מציאות שאנשים לא מבינים אותה בעולם. אם האדם היה מבין את זה, לעולם הוא לא היה מתרעם על מה שהשם הביא לו. הביא לו טוב, הביא לו רע, מה שמגיע לי, קיבלתי, זהו זה. באמת, כיוון שאנשים כל הזמן חושבים, זה לא הגיע לי, אז הם ממורמרים, זה לא פייר, ויש הרבה בכלל שחושבים שזה סתם יד המקרה, גורל, הטבע, כל מיני ביטויים טיפשיים. בחירה, מה? הטבע. בחירה של האדם, עושה טעויות. נכון, אבל יש אנשים שלא מבינים בחירה, שכר ועונש, אז הם חושבים, bad luck, הדש רצח אותה, את ההוא ולא אותו, איי חבל, למה רצח את ההוא, אם הוא היה מגיע 10 דקות אחרי זה לא היה קורה, כל מיני חשבונות כאלה שהם לא נכונים מלכתחילה. טוב, בכל אופן, הזוהר אומר ככה, תשמעו טוב, אומר, נדב ואביהו היו למטה מגיל 20, למטה מגיל 20, לכן קראו להם בפסוק בני אהרון. יודעים שהם בני אהרון, מה אתה צריך להגיד בני אהרון? אלא להגיד לך, לא, מה זה בני אהרון? עוד ילדים, עוד אוכלים על שולחן אביהם, חיים עוד בחזקתו, שהיו עדיין ברשותו של אהרון. אבל יש לנו קושייה, איזה קושייה מיד קופצת? מה הדין על אדם שהוא פחות מגיל 20? עונשים קשים משמיים לא נותנים לאדם אלא מגיל 20 ומעלה. אמנם ידוע שכל עבירה שעושים מגיל בר מצווה אתה אחראי לה ואתה צריך לשלם עליה ותשלם עליה, אף אחד לא יברח מזה אלא אם כן יעשה תשובה, תשובה זה מעל הכל. אבל אם חלילה דוגמה אדם הוא מחלל שבת והוא בן 16-17, הסיכויים שהוא יקבל מוות על העבירות שלו עכשיו, כל עוד הוא לא בן 20, הם קטנים ביותר, קלושים. למה? כי עד גיל 20 אדם לא מתייצב בנפשו, בדעתו, בדעותיו, בהבנתו של החיים. הקדוש ברוך הוא לא ממהר בבזיזות להרוג אותו. אם אתה רואה אדם בכל זאת שנהרג מתחת לגיל 20, כנראה שיש לו כבר מטען כבד מהחיים הקודמים גם. אבל באופן כללי לא ממהרים על עבירות של החיים האלה להעניש את האדם עד גיל 20. ככה הגמרא אומרת. אם ככה, למה נענשו נדב ואביהו שהם לא היו אפילו בני 20? הם היו ילדים מתחת לגיל 20. תשמעו טוב. היה מעשה שאחרי שחנה הייתה הכרה ונולד לה שמואל והוא קדוש מבטן, אז הוא היה אצל אלי הכהן, אלי הכהן. והוא היה ילד קטן, והשכינה הייתה מדברת איתו. הוא היה בא לאלי, אומר, קראת לי? לא, עוד פעם, קראת לי? לא, מה קורה לו? כנראה השכינה מדברת איתו, ילד קדוש מבטן, כמה אמא שלו בכתה עד שהוא נולד, וכמה פנינה הייתה מציירת אותה. או אף על פי שהיא התכוונה לשם שמיים, שהיא תתפלל ותעשה תשובה, אפילו אחי, זאת פנינה מסכנה, על כל ילד שנולד לה, מת לילד. אם בן אדם מתכוון לשם שמיים, לצייר את חברו, כדי שיעשה תשובה ויתפלל, תארו לכם שהוא מצייר אותו שלא לשם שמיים, לא בשביל שיחזור בתשובה, סתם לצייר אותו כנקמה או מכנעה, כמה עונשים יקבל אותו בן אדם. הגמרא אומרת, שטן ופנינה התכוונו לשם שמיים. מה זה שטן?
שטן, שהוא בא ואמר לקדוש ברוך הוא, אין אף אחד פה בעולם צדיק כמו אברהם אבינו, השם יפנה אותו לאיוב, איוב כן צדיק. אז בסופו של דבר, הגמרא אומר, השטן, כוונתו הייתה טובה. פנינה שהיא ציירה את חנה, כוונתה הייתה טובה. אבל אפילו כוונה טובה לפעמים לא מצילה את האדם מגודל הנסיבות וההשלכות של המעשה שהוא עשה. בכל אופן, נחזור רגע לעניין. כששמואל היה בן שנתיים, לא 18, שנתיים, שומעים? אלי הכהן אמר שמגיע לו מיטה בידי שמיים. חייב מיטה. למה? איך בן אדם, איך אפשר להגיד על ילד בן שנתיים שהוא חייב מיטה? שומעים טוב? למה? לפי גודל חוכמתו. רוב שהוא היה חכם כבר מגיל קטן. שנתיים? בן שנתיים. הוא היה בן שנתיים, היה לו כבר יותר שכל מאנשים בני 20 בימינו. א', היום רוב העולם, המוח שלהם בכלל כבר לא עובד, הכל מחשבים, אלקטרוניקה, הם לא חושבים, לא מתמטיקה, לא קושיות, לא גיאוגרף, כלום. אני מדבר אפילו על חילונים, לא רק אלה שזה. לא לומדים גמרא, לא זה, וגם מי שלומד הכל חפיף, לא מאמצים את המוח. שלא לדבר על כל התומה וכל הזנות וכל מה ששומעים וניבולי פה וכל מיני תרבות של יוון וספורט שהורס אותך מכל הכיוונים. אז ממילא, אז אנשים הם ברמה מאוד מאוד רדודה וירודה, מאוד מאוד ירודה. אבל אז זה לא היה ככה, אז אנשים לא היה להם כלום בחיים, היה להם רק חוכמת התורה. כל היום בגמרות, קושיות, קבלה, עניין, קדושה, העולם היה נקי, צנוע, פרימיטיבי, לא היה את כל הדברים שיש היום, כל השטן, כל היצר הרע, אפילו הגויות היו מתלבשות בכבוד. הכל היה עולם אחר לגמרי. אז מי שהחליט לבחור בחוכמה, הוא היה מגיע למדרגות גבוהות מאוד. לא היה לו את כל מה שהיום יש מסביב, כדי להוריד אותו ולהרוס אותו. אני כותבים לי אימיילים עשרות בחורי ישיבה כל חודש. מכל העולם, הרבה מהאמריקאים שלומדים בארץ, וישראלים שלומדים בארץ, ושלומדים פה. ומה הם כותבים לי? שני דברים שחוזרים על עצמם כל הזמן. אחד, נופלים בחטא הברית. גם הברית, סרע לבטלה. אנשים שלומדים גמרות בישיבות, עדיין פוגמים בברית. והדבר השני, בין הזמנים. איך שהישיבה יוצאת לחופש, תוך כמה ימים, הרמה שלהם צונחת ב-80%. הם לא מסוגלים לתפקד כחרדים כמעט, עד כדי כך. איך שהם חוזרים לאזור, איפה שהם גרים, ההורים שלהם, או איפה שהם גרים, נורא והיום מה שהולך שם. נורא והיום. זה מוריד אותם לגמרי. מפסיקים מהסדר הרגיל של הלימוד, של המוסר, של התפילות. באים הביתה, חלק מהם להורים שלהם יש טלוויזיות, לא בדיוק גדולי הדור, כן? עם השכנים שבבניין, וכל זה, ודודים ודודות, והשם ירחם כל הסלט הזה. איי, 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 רחמנא לצילן, זה ממש מבהיל ומדאיג. בכל אופן, תשמעו טוב. הכלל הזה יש לו יוצא מן הכלל. הכלל הזה שאין עונשין בבית דין של מעלה, מי שמגיל 20 ומטה, מי שפחות מגיל 20, לא מענישים אותו בשמיים, אלא מגיל 20 ומעלה. כלומר, יש לו את העבירות, יקבל עליהם בסוף עונש, אבל לא ממהרים, כן? מה הכלל הזה? זה רק לאנשים רגילים. אבל מי שגאון, חריף, כמו שהיה הרב עובדיה למשל, בצעירותו, גיל 6, 7, הוא כבר היה גדול בתורה, מה? מגיל קטן כבר. הוא ידע סוגיות, מסכתות, גיל 9, הגאון מבינה גיל 9, ידע כבר את כל התורה. מה שהגאון מווילנה ידע בגיל 9, אין אף רב היום בעולם שיודע. אף ראש ישיבה, אף גדול דור, אף גאון בתורה לא יודע את מה שהגאון מווילנה ידע לפני 200 שנה בגיל 9. אפילו הרב עובדיה? אפילו הרב עובדיה. אף רב בעולם, אתה יודע מה זה הגאון מווילנה? זה פעם באלף שנה נולד בן אדם כזה. מלאכים מתחננים אליו. הוא כבר לפני בר מצווה התחיל לברוא גולם. בן אדם בלי נשמה. בכוחות הקבלה.
הוא אמר שירמזו לו משמיים להפסיק. עוד הוא לא היה בר מצווה אפילו. יש בן אדם היום בעולם שיודע לעשות כזה דבר? ודאי שלא. אלא מה? תאר לך שאחד כמו הגאון מבינה חלילה היה עושה איזו עבירה חמורה, והיה אומר, אתם לא יכולים לעשות לי כלום, אני סך הכל ילד. ילד? אתה יודע ממה שרבנים בני 80 יודעים, מה ילד? יש לך חוכמה מעל המלאכים, מלאכים מתחננים ללמד, ללמוד איתך, מה זה ילד? מה עוד? אתה כבר, בגיל 9 כבר אתה הגעת לשלמות. אז מה עכשיו תגיד, חכו לי עד גיל 20? הבנתם? זה לא שייך. אתם רואים, שמואל מגיל שנתיים, לא גיל 9, שנתיים. נכון, אני נותן לכם את השמות של האנשים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה, ודאי, זה לא נוגע אלינו, אנחנו לא בליגה הזאת, כן? גם אם נחלום, כן? אבל בכל אופן, אני רק רוצה לחדד נקודה, למה אני אומר לכם את כל זה? אני רוצה להביא לכם ראיה, שהקדוש ברוך הוא דן אדם לפי שכלו. מה זה שכלו? לא כל אדם יש לו את אותו שכל, לא בחרדים, לא בחילונים וגם לא בגויים. מה הפירוש? ראובן ושימון, שני אנשים, אין להם את אותו פוטנציאל שכלי. אחד נולד חריף יותר, פיקח, מגיל קטן, אתה רואה, אתה מסתכל על הילדים שלך, אתה רואה. אחד מגיל קטן מאוד, חריף, מבין, לומד, צ'יק צ'ק זוכר כל דבר, אתה שואל אותו אחרי שבוע, הוא זוכר הכל. השני מסכן, מתקשה בדברים בסיסיים. הוא לא תופס פשוט, אתה מסביר לו, ועוד פעם, והוא מסתכל עליך ככה. הוא לא, הוא מנסה מסכן. אתה מרחם עליו, מה אתה עוד יכול לעשות? שווה להניש אחד כזה, להניש, מסכן. הוא כבר נהנש מעצם החיים, שהוא לא מבין מסכן. אלא מה? יש אדם חושב, איזה בר מזל אני. השם אוהב אותי. תראה איזה חכם הוא עשה אותי. כל דבר אני מבין צ'יק צ'ק, בישיבה אני תמיד הראשון שמבין, תמיד אני עונה לראש ישיבה את התשובות, אני ואני ואני, אני רק ההוא, רק הזיז את היד, אני כבר יודע הכל, זה רק התחיל להגיד מילה, הבנתי את הקושייה, זה ככה, זה פה, כל רשי, כל תוספות, הכל אני בשנייה מפצח, מרגיש מלך העולם. יש לו זכות להיות שמח, ודאי שאדם מעדיף להיות חכם מאשר טיפש, זה ברור. אבל יש כאן איליה וקוצבה, מה פירוש? לכל דבר, לכל מטבע שני צדדים. הצד החיובי שבחוכמה אתה יכול להיות חכם גדול, גאון גדול, רב גדול, מזכה הרבים גדול, אתה יכול להשפיע על אנשים, אתה יכול ללמד אותם תורה, אתה יכול לקרב אותם לתורה, אתה יכול להוות דוגמה אישית, אתה יכול לגרום לאנשים להתפעל מהחוכמה שלך וממילא בזכותך הם יתקרבו לתורה, יש לזה הרבה מעלות. החוכמה בדרך כלל היא מביאה לאדם כבוד, לילדים שלו שידוכים טובים, זה בן של הגאון הזה, זה בן של הרב הזה, היא מביאה לו גם פרנסה יחסית בקלות, כי אנשים מעריכים את התורה שלו וכולי, אז רוצים לעזור לו, פותחים לו דלתות, נותנים לו הנחות, יש לו מזה תועלת בהרבה דברים בחיים, אי אפשר להתכחש לזה, מי שמתכחש לזה הוא סתם שוטה שחי באשליות. רואים את זה כל העולם, זה ככה זה. אדם אסור לו לנצל את זה כדי להשיג טובות הנאה, לא לעשות מהתורה קרדום לחפור בה, זה ודאי. אבל עצם זה שזה מציאות בעולם, זה מציאות. דרך אגב, זה גם בהלכה, זה מעוגן בהלכה. למשל, אם חכם בא למכור סחורה בשוק, ויש שם כל מיני עמי ארצות שמוכרים סחורות, איך שבא החכם, כל העמי ארצות חייבים לקפל את הבסטות שלהם. עד שהחכם גמר למכור את סחורתו, קיפל את שלו והלך, אז הם פותחים את שלהם. מה? כבוד התורה. זה כבר לא, זה לא אני, אתה. כבוד התורה. ואולי החכם יותר עשיר מהם, והם עניים מסכנים. הם צריכים עכשיו את הפרנסה. אין פה חוכמות. החכם מגיע, החכם קודם לכולם. שומעים? חוכמה של התורה היא מעל הכל. אפילו ממזר. ממזר, אחד שנולד מזנות של אישה נשואה, שבגדה בבעלה, ועשה מתואב כל כך עם עונש מוות, גם לנואפת וגם לנואף, ונולד ממזר, והוא ברשימה השחורה, הוא לא יכול להתחתן עם אף אחת, אלא רק עם ממזרת כמוהו. והממזר הזה למד הרבה תורה ונהיה תלמיד חכם.
הוא קודם לכהן שהוא לא תלמיד חכם. כהן, בית הכנסת בשבת, עליית כהן, אם יש ממזר שהוא תלמיד חכם, צריכים לתת את העלייה הראשונה לממזר ולא לכהן. היום כמובן לא עושים את זה, כדי לא לבייש את הכהנים, המארצות וכו', רוב הכהנים היום הם לא בדיוק תלמידי ישיבות, כן? אז כל אחד שקוראים לו כהן מקבל עליית ראשון, כן? אבל בכל אופן, רק שתדעו מה הדין, שהתורה היא מעל הכל, למשל כהונה זה ייחוס, זה משפחת המלוכה, אהרון הכהן, זה לא צחוק, זה משפחה של אהרון ומשה רבנו, ובכל זאת, תורה מאפילה על ייחוס. כתר תורה, רמב"ם אומר, שלושה כתרים הוכתרו בני ישראל, כתר כהונה, כתר מלוכה וכתר של תורה, וכתר תורה מעל, מעל כולם. שנולדת לבן למלך, אז אתה נהיית משהו בזכות הייחוס של אבא שלך. נולדת לבן לכהן, אז נהיית, יש לך ייחוס בזכות האבא שלך. תורה זה לא בא מייחוס. אם אבא שלך הרב הכי גדול בעולם, אין לך כלום עדיין. אתה צריך לעמול לא פחות ממנו כדי להיות משהו. ואם אתה רק בן שלו, זה לא יעזור לך שום דבר. אי אפשר למכור בלוף. אתה תפתח את הפה, ידעו שהתפוח נפל רחוק מאוד מהעץ. כל אופן, אז תשמעו דבר מעניין. אז אדם אמנם קיבל חוכמה, אבל עם החוכמה באים גם דרישות ברמה הרבה יותר גבוהה. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותו במידת הדין. ראה שאין העולם יכול להתקיים רק במידת הדין, שיתף את מידת הרחמים. מה זה מידת הדין? בהתחלה בתורה כתוב בראשית ברא אלוקים, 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 הכל אלוקים. אין עוד י' ק' ו' ק', אין את האותיות י' ה' ו' ו-ה', אין את זה עדיין. זה רק אחר כך נכנס בתורה. למה זה? כי הקדוש ברוך הוא ראה, אם אני הדין ישפוט את העולם במידת הדין, שזה מידת האמת, אחד לא יישאר. אין, כל אחד זה עושה עבירה, הוא עושה עבירה. אם אני צריך לשפוט אותם לפי מה שמגיע להם, לא יישארו שלושה אנשים בעולם. אין לי ברירה, אני חייב לשתף את מידת הרחמים. סבלנות, צ'אנס שני, צ'אנס שלישי, צ'אנס עשירי, צ'אנס 10,000. כל אחד ולפי הפוטנציאל שלו. אבל צדיקים, הקדוש ברוך הוא עדיין מדקדק איתם כחוט השערה. מה הפירוש? שמשה רבנו נגזר עליו לא להיכנס לארץ הקודש, ואפילו 515 תפילות כמניין ואת חנן לא הועילו לו. והגזרה הייתה חתומה וסגורה מכל הכיוונים. הקדוש ברוך הוא ניחם אותו, נתן לו פרס ניחומים, על ידי שאלה אותו על ההר, עירה לו את ארץ הקודש, ועירה לו מין איזה סרט. מה הסרט? בדרך כלל סרטים, שסרטים ביוגרפיים הם על העבר, על ההיסטוריה. אין סרטים על העתיד, חוץ מסרטים בדיוניים, שסתם זה המצאה, פיקשן, פיקציה. במקרה הזה, השם יראה לו סרט אמיתי, אבל על העתיד. רק השם יכול לערוך כזה סרט. יראה לו כל דור ודור עד הסוף, עד משיח. ואז הוא הגיע לדור של רבי עקיבא, שזה 1300 שנה אחריו. הוא רואה שיעור שרבי עקיבא מעביר לתלמידיו, ומשה בעצמו רואה שהוא לא מבין הרבה ממה שהוא אומר. משה רבנו? כן, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, איך נתת את התורה על ידי? משה הרי היה ענב מאוד, לא היה לו כבוד, אגו וזה, כן? ישר הוא אמר להשם, זה לא פייר, למה נתת את התורה על ידי? יש לך כאן כזה יהודי ענק, הוא היה צריך להביא את התורה, למה אני? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, חכה חכה, הסתיים השיעור, אז רבי עקיבא אמר, כך קיבלנו ממשה רבנו בהר סיני. כאילו הוא נותן קרדיט למשה רבנו, אלא מה, כל חכם בא והוסיף נופך ופיתח, והוסיף מחוכמתו ופיתח ופיתח, אז טוב. כל אופן, פתאום הוא רואה את הסוף של רבי עקיבא, איך הרומאים סרקו את בשרו עם הסרקות של ברזל. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה, זה הסוף של כזה צדיק, ככה מגיע לו למות, חותכים אותו לחתיכות. אז הקדוש ברוך הוא גילה לו את הסוד הזה,
שאני באמת בראתי את העולם במידת הדין, ושיתפתי את מידת הרחמים, ואנשים רגילים, אני דן אותם ברחמים. אבל הצדיקים הגמורים, כגון רבי עקיבא ואחרים, אני דן אותם במידת הדין, ומדקדק איתם על העבירות אפילו הכי קטנות שיש, על מילה, על תנועה, על דקה איחור, מדקדק איתם כחוט השערה. זאת אומרת, מה? אין פה צ'אנס לטעות אחת אפילו. למה הדבר דומה? יש אבא שיש לו שני ילדים. אחד חריף, גאון, פיקח, קולט, זוכר, הכל הולך לו חלק, והשני מסכן, איך אומרים, עד שמבין משהו, המשיח כבר הגיע 10 פעמים עד אז. עכשיו, ממי האבא מצפה? מהגאון. אם הטיפש מפשל אפילו 100 פעמים בחודש, נכשל בבחינה הזאת, קיבל 60 בבחינה ההיא, אני יודע מה, יום אחד הוא לא נכנס לכיתה, למה? פחדתי להיכשל. אבא מעביר, איך אומרים? בדיל ויעבור, מסכן, תראה איך הוא סובל מהטיפשות שלו. מעביר. עד איפה שאפשר, כן? טעות אחת קטנה של הגאון, מסתער עליו בשצף קצף. מתבייש לך, נכשלת, מה נכשלתי? קיבלתי 99. זה ציון הכי גבוה בכיתה, אבא. נכשלת, מה זה, איפה, למה זה לא 100? אתה מתרשל, אני הרגשתי, ראיתי שזה מגיע, מה אתה מדבר? אני סך הכל קיבלתי 99. לא, לא, ככה זה מתחיל. למה? למה? הוא 40, יאללה, לכיפק. הביא 60, עושים לו הוגה. יום הולדת, להיציק. מה יום הולדת? לא יום הולדת, הוא קיבל 60 בבחינה. רוצים לעודד אותו. מה מבינים מהסיפור הזה שאני מספר פה? הכל לפי הפוטנציאל שלך. שהשם נתן לך שכל, אתה חייב להשתמש בו נכון. אם לא, אוי לך מיום הדין ואוי לך מיום התוכחה. אם אין לך שכל, ניצלת. בהרבה מהדברים ניצלת. לא ידיונו אותך כמו חברך הגאון, כי מבינים שאתה פלגמט. השם יודע. שומעים? יודע. יודע צדיק נפש בהמתו. השם יודע מי אתה ומי הוא ומי הוא, כל אדם ואדם. אבל מי שכבר נתתי לו מוח חריף, אני לא מתפשר על פחות מהרב עובדיה, או חכם בן ציון, או הרב אלישיב, או כל שאר הענקים. לא מתפשר על פחות. אבל אני עורך דין בבר אילן. עורך דין בבר אילן? מה זה מועיל לי? מה זה מועיל לעם שלי? מה זה מועיל לעולם התורה שלי? מה זה מועיל לנשמה שלך, שנהיית עורך דין בבית משפט חילוני שרומסים את כבודי שם כל יום? מותר ליהודי להיות עורך דין? בבית משפט של גויים או של חילונים? יש פשע יותר גדול מזה? לבוא ולרצוח אנשים בשם הממשלה החילונית ובית המשפט השמאלני השונא חרדים? שם אתה רוצה לעבוד? אסור שם לשים מזוזה לפי ההלכה. בבגץ. אסור לשים שם מזוזות. מסתם יש שם. אבל אסור היה לקבוע שם מזוזות. כל שלא שמים בשירותים מזוזות, אסור לשים בבית משפט חילוני מזוזות. אסור. גם בבית בושת לא שמים מזוזות. אני זוכר, פעם בא לשיעורים שלי, זה היה בערך לפני 13 שנה, משהו כזה, איזה בחור אחד בן 32 שהתעשר מאוד. תוך שנה הוא ואחיו הם הביאו איזה ליקר מפריז לפה לניו יורק. היפנוליק. מכרו את זה ב-60 ומשהו מיליון דולר והתעשרו. הם בטח יודעים על מי אני מדבר. טוב, בקיצור, הבחורצ'יק הזה, הוא מסכן, הוא גדל כמו גוי, היה לפאבליק סקול. מישהו הביא אותו אליי, נפגש איתי, דיברנו, ואז הוא בא לשיעור, והעיניים שלו ככה אורו, בחיים לא הרגשתי ככה וכו', וככה הכרתי אותו. אחרי כמה זמן התברר לי שהוא גר באיזה ארמון פה,
יש לו בית, אחוזה וכו', ואין לו מזוזות. אז אמרתי לו, נביא לך מזוזות, אבל אני לא יודע לשים אותם, תבוא אתה, תשים אותם בשבילי. מה, עכשיו אני, יש לי זמן לנסוע עד לשם, 3 שעות לבזבז, הלוך חזור, ועוד 3 שעות לשים שם מזוזות. אבל מה נעשה, אין לו מזוזות, ואם אני לא אעשה, לפי כבר אומר לי שהוא לא ישים לבד. ואם אני אשלח לו מישהו אחר, זה כאילו אני פוגע בכבודו. קיצור, איך אומרים, נפל עליי התיק. אבל אני תמיד משתדל לראות מה השם רוצה. אם נופל עליך תיק, זה כנראה שהשם יש לו בזה איזה תוכנית. אמרתי, כנראה השם רוצה שתוך כדי שאני בא אליו הביתה ואני איתו בארבע עיניים ואני שם לו את המזוזות, איך אומרים, אני סוגר אותו שיחזור בתשובה עד הסוף. באמת ככה היה. אני מדבר איתו דברי תורה והוא בכלל מתלהב וזה. עכשיו אני הולך, שם לו מזוזות בזה, פתאום אני מגיע לחדר שינה שלו. רבותה, הבן אדם הזה רק שבועיים התחיל להתעניין בדת, גדל כמו גוי גמור. ואחד שהרוויח 60 מיליון דולר והוא חי כמו גוי, מה אתה בדיוק מצפה ממנו, כן? בחור צעיר. איך שאני מגיע לחדר שינה שלו, עכשיו אתם יודעים, יש כלל, שאתה קובע מזוזות, אתה מברך על הברכה על הדלת הראשית ומכוון על כל שאר הדלתות, כי כולם מן התורה, כל שעריך צריך לשים מזוזות, לא רק בדלת הראשית כמו שהחילונים חושבים, כל דלת ודלת, כן? חוץ ממרפסת, מרפסת שהיא אינה מקורה, הכוונה שאין לה גג, זה מדי רבנן. אבל כל שאר הדלתות בבית, מטבח, סלון, חדרי שינה, זה הכל מדי אורייתא. אז אני מגיע לחדר שינה שלו, אני מסתכל, אני רואה חדר, השקיע שם מאות אלפי דולרים. מיטה כמו של פרעה, כל מיני עבודות עץ וזה, ואני רואה איזה בית בושת החדר הזה. עכשיו אני לא יכול לדבר, כי אני בירכתי את הברכה, ואני צריך לגמור לשים את כל המזוזות. ואני עכשיו עומד שם עם המזוזה, אני חושב לעצמי עכשיו, לשים, לא לשים. אני רואה, מסתכל עליי ככה, פיקח. הוא מחייך, הוא אומר לי, אני יודע על מה אתה חושב. אני לא יכול לדבר. הוא עושה, מה? אומר לי, אתה חושב על איזה עבירות אני עושה פה כל לילה, נכון? אז אני עושה לו ככה עם הראש. הוא אומר, אני גם עם זה יפסיק. אז אמרתי, מה אני אעשה? אמרתי, אני ארד למטבח. עכשיו הוא לא מבין, הוא הולך אחריי, אני מחפש את המטבח, מגיע למטבח, אמרתי, ריבונו של עולם, תעזור שיהיה את הפייפט, הגליל נייר, פייפט טאוור, בדיוק היה שם על השייץ'. לקחתי את זה, פתחתי את הזה, עטפתי את המזוזה טוב טוב בזה, שמתי את זה שמה, אחרי שגמרנו, הסברתי לו, אמרתי לו, תשמע, זה צריך לשים על זה כמה כיסויים, זה מקום של עבירות, זה ביזיון למזוזה, לפחות עטפתי את זה כמה פעמים. דרך אגב, חדר שינה צריך לעטוף בלי קשר, גם בעל עם חי עם אשתו בקדושה, ושומרים טהרת משפחה, בחדר שינה שמים על המזוזה 2 ליפופים, כי יכול שיהיה, היום עושים את זה כבר בכל המזוזות, כי לא יודעים איזה מהם תגיע לחדר שינה, אז עוטפים את זה טוב, כן? כל אופן, מה הנקודה שאני מראה לכם? קיבלת שכל, קיבלת עול, קיבלת תיק, ובסוף ישפטו אותך על זה. מה אתה חושב, סתם קיבלת? כל דבר זה ככה בחיים. קיבלת בית, קיבלת כסף, קיבלת ילדים, קיבלת אישה, כל מה שקיבלת, בסוף מגישים לך בשמיים חשבון. חביבי, מה עשית עם זה? נתתי לך את זה, בוא נראה מה, בוא נתחיל לבדוק. הופ, מתחילים, זה טעות, עבירה, מרדת בי, ביזית אותי, חיללת את שמי ברבים, עשית ככה, גנבת, רימית, הסנית את הדת על החילונים, עשית ככה, רצחת רבנים של הכבוד שלך, פגעו לך באגו, אז אתה מוכן שכל עולם התשובה יישרף, בודקים אותך, אתה מעליל על אנשים מעלילות, מפיל אותם, שולח להם אנשים להפיל אותם בפח, לפני עיוור לא תיתן מכשול, אבל כתוב בתורה, לפני עיוור לא תיתן מכשול, מה עשית את זה? בשביל מה כל זה? ואז אתה מתחיל להתגונן, אבל חשבתי ככה, זה לא נכון, אתה שקרן. אתה לא עשית את זה בשבילי, עשית בשבילך, בשביל הקרת שלך, בשביל הכבוד שלך, בשביל האגו שלך, שוחטים אותך בשמיים. שוחטים על כל דבר ודבר. ואז מראים לך כמה, מה יצא מזה. והאנשים שהעללת עליהם עלילות, ושעשית להם, שפגעת בהם, וזה כל מי שנפגע ומי שנפגע בעקיפין, עכשיו מתחילים, איך אומרים,
צולים אותך מימין, צולים אותך משמאל, קוברים אותך, השם ירחם. ואז מתחילים הצרות. וככל שהיית יודע יותר תורה, והיית יותר חריף, והבנת דבר מתוך דבר, ככה העונשים שלך גדלים שבעתיים. אם היית סתם איזה ירקן עלוב שלא יודע א' ב', לא למדת, לא הלכת לבית ספר, מגיל אפס זרקו אותך לשוק לעבוד באבטיחים, אז אף פעם לא היית גאון גדול. גם בחיים אתה עושה הרבה שטויות בגלל הטיפשות שלך. השברה שרבת עם הבעל הבסטה השכן ורצית לתקור אותו, אז בשמיים מבינים, ממך אי אפשר לצפות להרבה. אבל אם אתה חריף בישיבה ואתה יודע תורה ואתה יודע לדבר וקיבלת שכל והלכת והשתמשת בזה הכל בשביל עצמך ובשביל הכבוד שלך וזה, מה יעשו לך? יפוצצו אותך ויחתכו אותך לאלפי חתיכות, חביבי. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב, סטייקים יעשו ממנו לצערנו הרב. אם אדם נשפט לפני גיל 20, חביבי, אתה היית בפוטנציאל, איתך מדקדקים במלוא חומרת הדין. כתוב, בזה נסיים עוד דבר אחד להיום, כתוב על באיוב, בספר איוב למד זין, פרק למד זין פסוק א', כתוב אף לזאת יחרד ליבי. ככה איוב אומר. מה זה לזאת? דבר ברור, מה זה לזאת? אלא אנחנו יודעים שלכל פסוק יש דרש מסביבו, כן? סודות מאחורי הקלעים. התרגום אומר התנבא על בנוי דארון, על הבנים של אהרון. הוא מדבר על נדב ואביהו. איוב, מתי חי איוב? הוא היה אחד משלושה היועצים של פרעה, אז מדובר לפחות לפני 3,400 שנה. ובני אהרון גם כן פחות או יותר באותה תקופה, זאת אומרת קצת אחריו כנראה. אז אומר לך התרגום שבאמת הוא התנבא על, איך, על מה שיקרה לנדב ולאביהו. מה שייך עכשיו איוב להגיד על נדב ואביהו, אף לזאת יחרד ליבי? מה זה שייך לאיוב? מה, איוב אכפת לו בגוי בכלל, איוב? מה אכפת לאיוב מנדב ואביהו שהוא כל כך דואג? אלא איוב, רבותיי, לא דאג על נדב ואביהו, הוא דאג על עצמו. למה? כיוון שהסברתי שאיוב היה אחד משלושה היועצים שהיו לפרעה. שלושה יועצים היו לפרעה. הרי פרעה אמר אבא ונתחכמה לו, שראה שכל היהודים יצאו מארץ גושן והתפזרו בכל ארץ מצרים ומלא ארץ אותם, ככה כתוב. פרעה אמר, אם אני אתן להם לגדול הם ישתלטו לנו פה על הארץ. שומעים? כמו שבארץ הממשלה אחרי שכבשו את הכותל מחדש ואת כל האזורים ש... במלחמה, מה עשה משה דיין הגאון? התחיל להתחנן לערבים, למה ברחתם? מוחמד, אחמד, סעיד, תחזרו, אנחנו אוהבים אתכם, תחזרו, אנחנו רוצים לחיות איתכם בשכנות, ניתן לכם תעודות זהות, ניתן לכם הכל, מה? ניתן לכם להישאר פה בבתים, למה אתם בורחים? אין לנו שום כוונה לענות אתכם, אנחנו לא איזה ממשלה מהמזרח התיכון ששוחטים את אלה שהם כובשים אותם, בואו תחזרו. החזירו אותם חזרה, והיום אנחנו מבינים כמה זה עולה לנו ביוקר. למה? הם נהיו גייס חמישי. מתוכנו, חלק גדול מתוכם הם אויבי המדינה, למרות שהם כבר דור שלישי בארץ. מאז שכבשו את האזורים האלה כבר דור שלישי, גדלו כישראלים, מדברים עברית, הולכים לאוניברסיטה, עובדים בבתי חולים, בבית משפט, עורכי דין. עדיין חלק גדול מהם מייחלים למותנו כל יום ויום, לא יאומן כי יסופר. חלק גם משתפים פעולה עם החמאס ועם שאר הרוצחים, לא יאומן מה שהולך פה. שומעים? כל משחק כדורגל היום בין יהודים לערבים, ערבים אזרחי מדינת ישראל, תעודות זהות יש להם, סכנין, שמכנין, כל המקומות האלה. כל משחק הופך לקרב לאומני. היהודים צריכים להניף דגלי ישראל ורועדים שלא ירצחו אותם, לא יאומן. בתוך המדינה שלנו, מטר מפה מטר משם,
מילא בשטחים, שם, איפה שחמאס וכל אלה, אז זה כבר ברור שזה כבר מדינה אחרת של טרור, אבל אצלך בתוך המדינה, הם לא, יושבים לך 14 מחבלים בתוך הכנסת, מצהירים לך כל יום ויום שמותר לרצוח יהודים, זה מצווה, זה מתבקש, זה מחיר הכיבוש, כל יום. תומכים ברוצחים, מסרבים לגנות אותם, ומקבלים מזכורת מהישראלים התמימים שמצביעים ביבי וכל שער הבבלט שיש במדינה שלנו. זה מה שקורה היום. אז מה עכשיו איוב דואג? הוא אחד מהיועצים של פרו. פרו אמר, לפני שהיהודים פה יהיה מחר מלחמה, הם יצטרפו לאיבים שלנו, יעשו פה מהפכה. בואו נתחיל להרוג את התינוקות שלהם שהם עוד קטנים. למה? אם לא, כבר אין לנו בעיה, אנחנו לא נוכל להתגבר עליהם. אז הוא קרא לבלעם, יתרו ואיוב, אלה שלושת היועצים שלו. יתרו היה כהן מדיין, שהוא היה מה שנקרא אפיפיור, כן? אז עכשיו אובמה רוצה להתחכם נגד היהודים, אז הוא קורא לאפיפיור, קורא לבלעם, שזה גם כן נביא של הגויים, וקורא לאיוב, גם כן נביא של גויים, קרא לשלושת הגויים הכי נחשבים שהיו בעולם, שלושתם יועצים של פרו, פרו שהוא המלך של האימפריה הכי גדולה, אז הכל make sense, טוב. מה קורה? בלעם אומר, כן, כן, תהרוג אותם, טוב מאוד. איוב שתק, יתרו ראה ככה, ברח, לא רצה להגיד כן ולא רצה שלחצו אותו, ברח. אז יתרו שברח, זכה להתגייר, וביתו ציפורה התחתנה עם משה רבנו, ובני בניו יושבים ולומדים תורה בסנהדרין. בלשכת הגזית, זה שם ישבו הסנהדרין. אז יתרו הרוויח מכל הכיוונים. גם יש לו עולם הבא, גם חותן של משה, גם יצאו ממנו צדיקים, תלמידי חכמים, יושבים בסנהדרין, גם יש פרשה על שמו בתורה, התפטר מכל העבודה זרה שלו והחטאת הרבים. אין אדם שזכה יותר ממנו. הוא היה בשפל המדרגה ונהיה במעלה הכי גבוהה. אז יתרו הרוויח, טוב? ברח בזמן. בלעם קיבל חרב בלב. עקרו אותו במלחמה, הרגו אותו. ואיוב, ששתק, זה פחות חמור מבלעם. בלעם אמר, כן, תהרוג. שומעים? מה קרה? איוב סבל ייסורי מוות. איבד את כל הכסף שלו, מתו לו הילדים, כל מיני מחלות, בעיות, ביזו אותו, נידו אותו. אין איסורים יותר גרועים משל איוב. שרוצים לתאר שבעה מדורי גיהנום בעולם הזה, זה איסורים של איוב. ובלעם, דקה של סבל, סכין ומת. איפה הצדק? אחד שאמר תהרוג את התינוקות, דקה סבל. אחד ששתק, לא אמר תהרוג. לא אמר אל תהרוג, אבל לפחות לא אמר תהרוג, שתק, ניטרלי. קיבל כל כך הרבה שנים של איסורים כאלה. אז א', רואים מכאן שהעונש האמיתי זה לא בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא אל האמת והצדק. ממילא בלעם זה רק מעבר למקום ששם דנו אותו. הגמרא אומרת, דנו אותו בשכבת זרע רותחת. דבר, יש לו עונש נוראי בעולם הבא. למה? זה שקיים יחסי אישות עם האתון. עד כדי כך. בכל שאר העבירות האחרות שעשה, כן? על איוב אנחנו אומרים בסליחות, מה התעונן אדם חי? מה אתה מתלונן? אתה עוד חי? אתה עוגר מצוות. אתה סובל? אתה גם מרוויח מצוות. משלמים לך בסוף על הסבל הזה. או שזה מוכל לך את העבירות, אז אתה ניצל מעונשים בעולם הבא שהם הרבה יותר קשים, או שיתנו לך בזה הזה שבטחת בהשם ולא נשברת, יתנו לך על זה שכר גדול. אתם שומעים או לא? מה זה הרעש הזה? צפצופים האלה. שומעים? בקיצור, יתרו ניצל, בלעם נתקר, אבד זה. בלעם נתקר ואיוב סבל הכי הרבה. עכשיו מה שייך הפסוק הזאת, אף לזאת יחרד ליבי? איוב הרי היה חכם גדול, ספר איוב, זה לא צחוק. איוב אמר, למה אבי הוא קיבל את אותו עונש כמו נדב?
נדב ואביהו, למה הוא קיבל את אותו עונש? הרי נדב אמר לו, מתי ימותו אותם זקנים? הוא דיבר על משה ואהרון, אבא שלו ודוד שלו. מתי ימותו שני הזקנים האלה ואנחנו נירש את מקומם? זה נדב דיבר. ואביהו לא אמר כלום. ואביהו מת בדיוק באותו מוות כמו נדב. לא סתם כתוב וימות. משמע לא היה שום הבדל במוות שלהם. שניהם קיבלו בדיוק את אותו מוות. ירדו שני חוטים של אש מן השמיים, נכנסו להם בנחיריים, שרפו את כל התחולה הפנימית של הגוף, ולא נגעו באור. נשאו את גופותיהם שלמים, ככה שלמים כמו תינוקות. לא שרוף, לא כלום. רק מבפנים. אז השאלה, איוב אמר, מה? זה ששומע לשון הרע, לצנות וכו', מקבל בדיוק אותו עונש כמו זה שבא הרע הזה ככה להזיד? כן, בדיוק אותו עונש. הנה אתה רואה שהוא לא מחה, לא אמר לו תשתוק איך אתה מדבר, זה אבא שלך ודוד שלך, אפר לרגליהם אנחנו, תתבייש, תעשה תשובה, לא אמר לו את זה. מסתכל עליו, חושב, שותק, שתיקה כעוד ה... הקדוש ברוך הוא לקח אותו בדיוק באותו סוף, לא נתן לו אחוז הנחה את זה שהוא שרק שתק. הוא לא מחה, תראו כמה זה חשוב, כמה צריך להיזהר, אפילו מלשמוע. אז מה יצא מפה? אז איוב אמר ככה, אני, העונש האמיתי עוד מחכה לי. מה העונש שלי? אני שתקתי, חשבתי שאני חכם. אמרתי, אני לא אגיד כלום, ככה אני לא לפחות יענש על זה שאני מסייע להרוג את תינוקות ישראל, ואני גם לא ארוס את היחסים שלי ואת הקשרים שלי עם פרו. שתקתי. אז הוא אמר, רגע, רגע, השתיקה הזאת לא תעזור לי בכלום. הנה, אביהו גם שתק, ותראו מה היה הסוף שלו. אז אני אגמור בסוף כמו בלעם. אבל אחר כך הוא קיבל איסורים בעולם הזה, ואז זה כבר מחק לו את האיסורים שהוא צריך לקבל בעולם הבא. על זה הולך הפסוק. אתם יודעים, החוזה מלובלין, רבי יעקב יצחק הורוויץ, הוא נפטר בדיוק לפני 201 שנים, בתשעה באב. אחד מגדולי הרבנים, החוזה מלובלין, הוא אמר משפט מאוד מעניין, תשמעו, חביב עליי רשע היודע שהוא רשע. יותר מצדיק היודע שהוא צדיק. אחד שהוא רשע, שיודע שהוא רשע, אני מחבב יותר מאחד שצדיק, שיודע שהוא צדיק. שאל אותו רבי בונה מפשיסחה, שמחה בונה מפשיסחה, מדוע? ישיבו, רשע שיודע שהוא רשע, הרי הוא הולך בדרך האמת לפחות בפרט אחד. דבר אחד הוא צודק. לא כן אצל הצדיק החושב שהוא צדיק. צדיק שחושב שהוא צדיק הוא פחות טוב. למה? כי הוא הולך בדרך השקר. מה הפירוש? כי אין כזה דבר שבן אדם שיחשוב על עצמו שהוא צדיק והוא באמת צדיק. מי שאומר לך אני צדיק, בטוח לא צדיק. איך אתה יודע מי צדיק או מי לא? לא תמיד אתה יודע. מי שהמבו. אתה אף פעם לא יודע מי באמת צדיק מי לא. המראה לא תמיד מראה, כן? אבל אם האדם כבר אמר לך, אני צדיק, בטוח הוא לא צדיק. למה? אני כבר לא מדבר כבר על הגאווה, כן? שזה ברור, כן? אבל אני לא מדבר אפילו על הגאווה. עצם זה שהוא חושב אני בסדר, אין מציאות כזאת, כי אצל השם אין גבול לכמה אפשר להשתפר. וברגע שאתה מתפשר על מדרגה מסוימת, אתה לא יכול בחיים להיקרא צדיק. אתה לא יכול להיקרא צדיק. אם אתה ברמה 50, נכון, התקדמת מרמה 20 ל-50, זו התקדמות יפה מאוד. אז אתה מרגיש בשמיים, סיפוק, תראה מה הייתי, תראה מה נהייתי, אני בעל תשובה. אבל עכשיו אתה ב-50, אתה יכול להגיע ל-70, ל-80, ל-90. בעולם הזה, במתמטיקה, אתה יכול להגיע עד ל-100%, אין יותר מ-100%. בעולם הנצח, בעולם הרוחני, אין כזה דבר גבול. אין גבול בצדיקות. או תעלה לדרגה מיליון, תגיע ל-100 מיליון, תגיע לביליון, תגיע ל-100 ביליון. אפשר עוד לעלות, ועוד, ועוד. כל מצווה מעלה אותך כבר עוד מדרגה.
אין גבול. אין שהשם אמר מכאן עד לכאן. הכי נמוך שאפשר זה פה, הכי גבוה זה פה. גם בלרדת אין גבול בדבר. כל עבירה מורידה אותך עוד יותר. אז הגעת כבר לשפל. לא נכון. עכשיו תעשה עוד עבירה עוד יותר. אתה לא יכול להגיע לאיזה מדרגה שאתה אומר, טוב, אני כבר במדרגה אפס. יותר מפה אי אפשר לרדת. אז אני עכשיו אעשה כמה עבירות שאני רוצה, כי במילא זה לא יזיק לי יותר. כי אני כבר במילא ברמה אפס. יאללה, עכשיו אני אפרוק עד הסוף עול, אעשה כמה שיותר, אין כבר פחות, יותר מזה אי אפשר לעשות. זה לא כמו עכשיו איזה רוצח סדרתי, תפסו אותו על ארבעה רציחות, והוא רצח עוד 30. אז הוא אומר למשטרה, תשמעו, אני מוכן לגלות לכם על עוד 26 שרצחתי והכבאתי. אני אראה לכם, זה יפתור לכם הרבה תעלומות שאתם רצים, מחפשים, חוקרים, בודקים. אבל אני רוצה שתיתנו לי תנאים טובים בכלא. למה הוא פתאום מתוודה עכשיו על עוד 26? לא יודעים. שתוק, טמבל. מה כבר יכול לקרות לו? הוא במילא לא יצא בחיים מהכלא. זה משנה 4 או 400? הבנתם? אפילו בין 1 ל-2 כבר אין הבדל. זה מאסר עולם, זה מאסר עולם. זה לא כבר, זה משהו שעכשיו, עוד הוא יצא לשחק גולף לפנסיה. כן? אם אדם גנב 1,000, או עכשיו הוא יגיד גנבתי מיליון באמת, זה לא היה 1,000, אז ודאי שיכפילו לו פי כמה וכמה את העונש, כן? אבל יש איזו מציאות שבן אדם אומר, תראה, אני כבר מדוף בן 70, כבר נתנו לו 500 שנה, אני יודע, 200 שנה, לא יודע כמה, אז במילא יודעים שהוא לא ישרוד. מה זה כבר משנה לו? יתנו לו 200 שנה, יתנו לו עכשיו 7,000 שנה. עוד מעט מת ונגמר הסיפור. אז מה אנחנו רואים מפה? תשמעו טוב מה הוא אומר. אחד שחושב שהוא צדיק, לא חושב, סליחה, יודע שהוא צדיק. זאת אומרת, זה אצלו ברמה של ידיעה. אחד כזה בעיניי הוא פחות מאחד שמודה אני רשע. אני חושב, אני דעתי האישית שהוא קצת נסחף, אני חושב שמה שכוונתו הייתה זה להגיד משהו קצת קיצוני כדי לעורר את השומעים לחשוב. אני בטוח שבמציאות הרשע פחות בעיניו מהצדיק, אבל עצם שהוא אמר את הדבר זה מעורר מחשבה. קודם כל למדנו מזה שאתה לא משנה כמה תהיה טוב, אל תחזיק טובה לעצמך לעולם, כי לכך נוצרת, ככה אומרים חז"ל. ודבר שני, כמובן גם אל תחשוב שאתה רק רשע, רשע והכל אצלך שלילי, גם זה לא טוב, תישבר, כן? אתה בן אדם בסך הכל. ודבר שני, לדעת שאתה רשע, זה כבר מעלה גדולה. כי רוב הרשעים היום בעולם, אין להם מושג שהם רשעים. הם חושבים, אני סנטה קלאוס, אני קדוש. מה? אני לא גונב, אני לא מרביץ, אני עומד בתור, אני משלם מיסים, שירתתי בצהל. חושב, מי יודע מי הוא בבסה לי קטן לידו. ככה הוא חושב. הוא לא מבין בכלל מה זה מחלל שבת, מה זה נועף, מה זה כל הדברים האחרים שהוא עושה, דברים מתואבים שהוא רואה בטלוויזיה כל היום. הוא לא חושב על זה בכלל. מה? אסור לראות את זה? מה יש בזה? הוא לא מבין. מה, מי אמר? מה? מאיפה הבאת את זה? מה, אכלתי חמץ זה קרת? מה קרה, כבוד הרב? בא לי על בירה, מה, היינו באילת, מה? אין להם בכלל איזו השגה כמה המעשים חמורים וכמה חמור הדין בשמיים. אבל רגע שבן אדם בא ואומר, כבוד הרב, אני יודע שאני רשע. זה עליית מדרגה ענקית בשבילו. כי בעצם זה שהוא כבר התוודה, אני רשע, הוא כבר הפסיק לתרץ ולחיות תחת התירוצים. אני אומר לך, אני רשע, זהו. ברגע שהוא מתחיל, לא, אני לא רשע, מה פתאום, אני זה ואני ככה, זה לא אשמתי, זה ההורים שלי, זה ככה, זה הייתי בישיבה שהייתי ילד, והרב עינה אותי וביזה אותי והעליב אותי, מוצא את כל העולם להעניש, ואפילו אם יש קצת צדק בדבריו, אבל בכל זאת מחפש כל הזמן תירוצים ומטלות, זה כבר לא יתקדם. זה דבר שצריכים לדעת, נסכם. נדב ואביהו לא מתו בגלל עונש. מתו בגלל מציאות. אם יש אש עכשיו ברחוב, אש ברחוב, איזה הומלס ידליק בפח זבל אש כדי להתחמם, הוא קופה. ואחד שם את היד בפנים, ונשרפה לו היד ואין לו יד. תצמח לו היד אם הוא יתפלל ויעשה תשובה? לא.
זה מציאות. הלכה היד, אין יד. מה רק את היד? הטיפשות שלך, הכנסת לאש, איבדת את היד. האם אפשר להניש את האומלש, שרף לך את היד? לא. מה לא ולך? הוא שם לך, עשה אש. מה, אתה לא יודע שאסור להכניס את היד לאש? אתה אז בחרת להכניס את היד לאש, איבדת את היד. בחרת לחלל שבת, איבדת את העולם הבא שלך, איבדת את הנשמה שלך. בחרת לעשות כל מיני דברים שהתורה הזהירה שההשלכות שלהם יהיו חמורות. בחרת! עכשיו זה התוצאות, אין פה עונש בכלל. זה כמו מחשב. לחצת פה צהוב, לחצת פה אדום, לחצת פה יצא קול. רק ההבדל היחיד בין מחשב בעולם הזה לבין המחשב של השם, שבעולם הזה הכל אינסטנט, על המקום, מיד. לחצת מיד אתה יודע מה יהיה. ואצל השם יש מנגנון השעיה. לפעמים עובד מיד, לפעמים עוד שנה, לפעמים עוד 20 שנה, לפעמים בגלגול הבא. בעולם הבא תשפט. אבל מה שעשית, עשית כבר. למה הדבר דומה? שני שיקורים ברוסיה עכשיו מרביצים וודקה קר להם. הם שומרים על איזה קור אטומי ליד מוסקבה. ולדימיר אומר לאלכס, אלכס, אני מתערב איתך שאם עכשיו אנחנו נרים את השלטר פה, מה שאמרו לנו שלהיזהר, שלא ירימו את זה, לא יקרה כלום. מה אתה נותן לי אם אני מרים את השלטר? אתה משוגע, אנחנו, התפקיד שלנו למות, שלא ייגעו בשלטר הזה. אומר לו, 1,000 רובל אתה נותן לי, אני מרים את השלטר? הוא אומר, אני אתן לך גם 2,000. כתוב ליבם בוודקה, ולדימיר הרים את המפסק, מסתכל, לא קרה כלום, צוחקים, אתה רואה? הפסדת 2,000 רובל. אז הוא נותן לו 2,000 רובל, יושבים וממשיכים לשתות. 10 דקות אחרי, ג'יפים, סירנות, רצים, מפקדים, מה קרה פה? השלטר, טיפש, מי עשה את זה? רואים שני שיקורים ככה על הרצפה, עד שנותנים לו כמה סתירות לוולדימיר הזה, מהירים אותו, שוטה שכמוך, שמנו אתכם פה לשמור בכל מחיר, מה עשית? מה עשיתי? הנה, אתם סתם קיצונים אתם. אתם המפקדים, אתם קיצונים, פנאטים. אתה רואה? סתם אתם מפחידים את הציבור. אין, לא קרה כלום. טיפש, יש 10 מיליון הרוגים מעבר לים. הרגת 10 מיליון איש. שלחת פצצות אטום על טילים. מיליונים הרוגים, בניינים, הכל, ילדים. הוא לא רואה את הנזק, הוולדימיר השיקור השוטה. מה הוא עשה שם רחוק? אין אדם עושה כאן עבירות בעולם הזה, הוא רואה את ההשלכות שלהם בשמיים, איזה נזק הוא עשה בעולמות הרחוניים לעצמו ולעם ישראל. הוא לא יכול לראות. אז למה אתה לא מאמין לתורה, לגמרא, לזוהר? למה אתה לא מאמין? למה? הרי זה התקבל כמסמך בהר סיני לעיני מיליוני עדים, כולם שמעו איך השם נותן את זה לעם ישראל. זה לא איזה אחד מצא את זה באיזה מערת הנטיפים בחפירות ארכיאולוגיות. או איזה אחת חלמה חלום אחרי שזנתה בה ובבעלה, כן? או איזה אחד אנלפבט שלא יודע א' ב' הופיע מהמדבר וסיפר שקיבל ספר. לא מדובר בכאלה מקרים, מדובר כאן במעמד הר סיני לעיני מיליוני עדים. שאפילו הסונים הכי גדולים שלנו בהיסטוריה שלא מפסיקים לרצוח אותנו יום אחד, אם זה הגרמנים, אם זה הערבים וכל שאר האנטישמים, הם בדבר הזה מודים, אתם העם הנבחר שקיבלתם תורה בהר סיני, אפילו אצלנו זה כתוב. אבל רק מתוכנו קמו ערב רב סוני דת, שמאלנים, משתפי פעולה עם האויב, אוהבים של כל מיני סוטים וכל מיני מצעדי תועבה שהכל הם עושים כדי למרוד בקדוש ברוך הוא. אם הם רק היו מבינים מה יהיה הסוף שלהם, אותם מסכנים, שמצד אחד צריך לרחם עליהם, רק ההלכה לא מתירה לרחם על אנשים כאלה. מי שמסכן, תינוק שנשבע, מרחמים עליו. אבל אחד שהוא רשע כזה במזיד, שכל מעשיו הוא להכיס את השם וכו', אסור לרחם על אחד כזה. שומעים? מי שמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הצדיקים. זה ידוע. רואים בארץ כמה אנשים ששונאים חרדים, מוכנים לרצוח אותם בלי שום חרטה. ובסוף שרואים איזה מחבל שלא נתנו לו כוס קפה בבוקר, או איזה זכויות, רמסו לו את הזכויות, איך הם צורכים ומשתוללים.
ומה הם הורגים אחים שלך מעם ישראל? זה לא מפריע לך? לא, כי אתה שונא דת. שיהרגו מצדך את כל הדתיים, מה אתה צריך אותם? שומעים? דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, בארץ יש את הסיסמאות הקבועות, פרזיטים, אתם לא עובדים, אתם לא משרתים בצבא, מכירים כבר את כל התשובות. אתם יודעים שבמדינה שלנו 60%, הרב שלמה בן עזרי הוציא חוברת, אולי אני אעשה עליה שיעור אחד שלם עם כל הנתונים. רפרפתי על זה בכמה מהדברים שהוא כתב שם, קיבלתי הלם. למיטב זיכרוני, בסביבות 60% מהחרדים, 67% מהחרדים עובדים. אתם משלמים מיסים. רוב המיסים במדינת ישראל משולמים רק על ידי 20% מהציבור. 80% במדינה לא משלמים מיסים. אין להם מספיק הכנסה כדי לשלם מיסים. אתה צריך מעל 4,800 או 5,300, זה כל הזמן מתעדכן. אתה צריך מעל 1,200 דולר בערך כדי להתחיל לשלם מיסים. רוב האנשים לא מרוויחים את זה. אז במילא כמעט אף אחד לא משלם. רוב ההכנסות של המדינה בא ממחירות בתים, מירושות, בא ממס ערך מוסף, ממע"מ, שמשלמים 17-18% בקופות. זה כולם משלמים, גם החרדים. חרדים קונה משהו בחנות ומשלם את המע"מ הזה. החרדים מועילים המון למדינה, מכניסים המון כסף לקופת המדינה. חרדי לא מקבל כלום בישיבה ביחס לסטודנט. סטודנט עולה למדינה מעל 100,000 שקל. והרבה מאותם סטודנטים, איך שמסיימים את התואר, נוסעים לחוץ לארץ למצוא עבודה. והמדינה מעולם לא מבקשת מהם, תחזירו את הכסף שעליתם לנו. הכשרנו אתכם להיות דוקטורים, שילמתם סכום סמלי, המדינה השתתפה בכל שאר ההוצאות, מעל 100,000 שקל עלית לנו, זה 30,000 דולר, ועכשיו אתה נוסע לאירופה או לארצות הברית להיות רופא שם? למה זה דובר? קורס טייס. כל טייס עולה הון למדינה להכשיר אותו. קורס טייס שנתיים, כל האימונים ושעות טיסה, וזה עולה מיליונים להכשיר טייס. טייס עכשיו מחליט, גמר את הצבא, לא רוצה להישאר בקבע. הוא בבעיה גדולה, מחתימים אותו, מה אתה חושב, זה צחוק? השקענו בך הון, מה אתה עכשיו לא בא לך להיות טייס? זה לא עובד ככה, הבנתם? רק יש עיוות, כמובן, למה? כי זה דת, כי פה יש יצר הרע. בשאר, למשל, ערבים שמקבלים זכויות, סטודנטים ערבים, עולים למדינה 100,000 שקל ומעלה כל ערבי, שחלקם מחבלים גמורים, שבאוניברסיטה מפיצים שנאה נגד עם ישראל, וקוראים להריגתנו, נותנים לכל אחד מחבל כזה, שמאה אלף ומעלה מקופת המדינה, נותנים להם קצבאות ילדים, אף פעם אתה לא שומע את החילונים מדברים מילה על זה. מה, הם שונאים את החרדים יותר מהערבים? מה הולך פה? הסיבה היא, לסנות ערבים אין יצר הרע, זה עניין של רגש אישי. לסנות חרדים יש יצר הרע, ככה השטן עושה, שטן מעוניין. הבנת? לסנוע את זה שרוצה לרצוח אותך זה מצווה. לסנוע את אח שלך זה עבירה. השטן לא מעודד לעשות מצוות, אלא רק עבירות. וממילא אם החילוני ישנה את החרדי או הפוך, אז זה מה שהשטן מעוניין. כי בלי אחדות אין לנו קיום. זה לא מבינים, אנשים לא מבינים. התנ"ך מלא בדוגמאות. בתקופת אחאב שהם היו רשעים, הם היו מאוחדים והם הצליחו במלחמות. בתקופת דוד שהיו צדיקים אבל לא היו מאוחדים, לא תמיד הצליחו. מה היה המציאות פה? נדב ואביהו הביאו אש זרה, ערבבו אותה עם האש שירדה מן השמיים. זה דברים שהם נשגבים מהבנתנו, אנחנו לא יכולים להבין למה זה גרם לכזה כעס אצל השם, למה הוא לקח אותם במקום. זה דברים שלעולם לא נבין עד שיבוא משיח ונבין את הסוד. גדולי המפרשים התחבטו בסוגיה הזאת, התחילו להגיד שהם הורו הלוכה בפני רבה והם נכנסו שטויי יין, נתנו הרבה סיבות. איך אומרים, בנו על נדב ואביהו תילי תילים של עבירות. בתורה כתוב רק דבר אחד, שיקריבו אש זרה, זהו. אבל יש את המדרשים ואת חז"ל וכו', טוב.
דבר אחד ברור, כמו שפתחנו, האור החיים אמר, אין לי מושג מה הולך. מצווה גם להודות שאתה לא יודע. זה מה שיפה אצל מפרשי המקרא. שהם לא ידעו, הם כותבים ולא ידעתי. רש"י כמה פעמים כותב, ולא ידעתי איך אני, ולא ידעתי מהי. נשגב מהבנתי, אור החיים, כל הגדולים. סימן כשהם כתבו משהו, הם ידעו. כשהם כתבו לא, שהם לא ידעו, הם כתבו לא ידעו, אני לא יודע. אם אתה רואה אחד בחיים לא אומר אני לא יודע. הכל יש לו תשובות, תשובות, משהו פה חשוד, חביבי. שאין לו תשובה, הוא מתשזבט אותך עם משהו כבר, מורח אותך. כי זה לא איש אמת. איש אמת יוציא סתם דבר. הבנתם? יהי רצון בעזרת השם שאנחנו, איך אומרים, נזכה להגשים את הפוטנציאל שבנו. מי שמאיתנו חכם מעל הממוצע, זה בא עם אחריות גדולה, ועם מטלות, ועם עונשים כבדים. זה צריכים לדעת את זה. ואין מה לפחד מהמילה עונש. מצווה גדולה וכבוד גדול לירא מהשם. ויראת מהשם אלוקיך, כתוב. ויראת מאלוקיך. לאהבה ולירא את השם. יראת שמיים. הרי כתוב, ראשית חוכמה, יראת השם. אתה מדרגה, התחלה של החוכמה, בלי זה אין חוכמה בכלל. שאתה צריך לראות מבורא עולם. אני הפרעוש עומד מול מלך מלכי המלכים, שעשה את כל העולמות וכל המלכים, ושרפים ואופני הקודש וחבי מלכים וכו'. והוא אכפת לו מה אני עושה ומה אני מדבר ומה אני חושב, הוא ידון אותי ביום הדין. אכפת לו ממני כל כך עד כדי כך. שאני סובל, שאני נהנש, הוא סובל יחד איתי בכל צרתם לא צר. היום איזה ידיד שלי דיבר איתי מהארץ. הוא שחקן מקצועי שהוא נמצא מחוץ לארץ. ועכשיו הוא בחופשה בארץ. הוא אמר לי היום, היום היה 5 בבוקר פה, והוא אצלו היה נגיד 12 בצהריים, שדיברתי איתו, שהוא בדיוק עומד להתחתן בקרוב, הוא הלך גם להתכונן, ברוך השם מתכונן לכבוד החתונה, ומתחזק בדעת וכו'. הוא אמר לי היום, עכשיו שאני מתקרב לדעת, ואני שומר ורואה את הכל, ומקשיב לכל כך הרבה הרצאות שלך, באתי לכאן הפעם לארץ לחופשה השנתית, קיבלתי הלם ממה שאני רואה פה. הלם, בתל אביב. 8 מתוך 10 ילדים פה בסמים קשים. אין כמעט אחד שהוא בלי סמים, קוקאין, זה, סמים, כדורים, על אישונים אין לנו לדבר כבר. אישון כבר מסתכלים על זה כסיגריה לכל דבר. אומר לי, לא, פשוט מבהיל מה עם הבנות פה, מה הן עושות פה מגיל של ילדות. הוא אומר, אם אני לא הייתי מקשיב ומתקרב, אני לא הייתי, אז הוא לא ראה את הדברים. פעם הוא לא היה רואה את זה. שימו לב, איך בן אדם עיניים להם ולא יראו. הוא לא היה רואה את זה פעם. אבל עכשיו שהוא כל כך התקדש בשנה האחרונה, שהוא עכשיו בא לארץ, הוא קיבל הלם ממה שהוא רואה. זה מדהים איך בן אדם יכול להיות בתוך הצואה ולא להריח. מתי הוא יכול להריח אותה? רק כשמוציאים אותו מהצואה. עכשיו תחזיר אותו ותראה איך הוא נחנק. מפחיד. צריכים לרקוד על כל יהודי שניצל, וכמה צריך לפקוט על כל אחד ששוקע עד שהולך לדיראון עולם. על זה בכה דוד המלך. פלגי מים ירדו עיניי, לא שמרו תורתך. ככה הוא אמר. כמה אני בוכה על חילונים שלא שומרים תורה. וכמה חילונים היה בתקופת דוד? 1 מ-1,000? גם זה לא. 1 מ-1,000 לא היה. מה, כמו היום? 8 מתוך 10? אבל נגיד שהיה 300, 200, 400, לא יודע כמה. היה איזה מספר זעום. עליהם הוא בכה פלגי מים. ניאגרה פולס. למה? אחים ואחיות שלי חיים בחושך. הבנתם? אנחנו בעזרת השם ממשיכים לחלק את המיליון דיסקים.
חילקנו כבר בערך רבע מהם למה שהתקן אותי שחר שמי. אנחנו צריכים עדיין מתנדבים לבוא ולקחת קופסאות, כל קופסא עם 1,000 דיסקים, הבאנו 5 סוגים מסין. אפשר כל אחד לקחת 5 קופסאות, זה צ'יק צ'ק אף, צ'יק צ'ק. חסם, סופרמרקט, חנות, השכן, בחדר מדרגות, כל מיני מקומות, חתונה, שם בלובי, תחנת דלק, כל מקום שאתה הולך, אתה יכול להוריד חבילה, קצת מזה, קצת מזה. זה מציל נשמות, זה הופך לאנשים את החיים, מתחילים לשמוע את זה באוטו, מקבלים הלם, וואו, לא ידענו את כל זה. יש כל כך הרבה בתולים מבחינה רוחנית. בחיים לא שמו כלום, שעוד לא הגענו אליהם. צריכים מתנדבים, כל מי שמעוניין להשתתף במצווה הענקית הזאת של זיכוי הרבים ולהציל נשמות, לא מבקשים כסף, נגמר שלב הכסף. עכשיו יש את הדיסקים, צריך לחלק אותם. להתקשר בבקשה לשחר שמי, 054-842-0242, הוא כבר יסדר שתקבלו את הדיסקים בחינם ולחלק אותם בכל רחבי הארץ. ולא לשכוח, קיסריה, 6 ביוני, עוד חודש, להירשם, להביא אנשים, בעזרת השם נמלא שם את המקום ונעשה קידוש השם גדול, נשמח את השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תן לעשות שיעור לארבעה.